תוציא אחי. מה? מה שהבאת? לא הבאתי כלום. דיברנו בטלפון. נכון. מה אמרת? הלו? ואז? שאני בא לעשן. הבאת משהו לעשן? לא. הלו אחי, מה העניינים? יש לך כיוון? מה קורה אחי? יש לך כיוון? גלים בים אחי, יש גלים בים? יש לך בוסם גבר? יש לך שיבולת שואל? יש לך נר נשמה? סטבנית, מה קורה? זה מיכאל מי"ב 3, זוכרת אותי? נכון, ישבתי מאחורייך בערבית. סבח אל חיר, מה העניינים? גם זיקו ישב איתי, זוכרת אותו? עם החצ'קונים, נכון, נכון. נכון, שמותי דפק לו מכות בטיול שנתי בבריכת משושים, נכון. תקשיבי, ראיתי בפייסבוק לחבר שלך יש סרטן. במה הוא מטופל? מה הוא מטופל? רק בכימו. הבנתי, הוא לא מטופל בתיקון עולם, שנותנים גרס רפואי? בוא נשתות. בתיקון עולם? אחי, נכון, הם פה באבן גבירול. 142. יש להם שומר אחד. קטן. תקשיבי טוב, מייקי. אנחנו נכנסים פנימה, אתה חוסם את הכניסה, ואני בא ואומר לו, תן לי את החומר עכשיו. למה עכשיו? ברור שעכשיו. מה אחר כך? תן לי את החומר אחי. למה אחי? לא אחי, אז מיותר אחי. תן את החומר בן אדם. בן אדם, הוא יודע שהוא בן אדם, לא צריך את זה. טוב, תגיד זה אתה בסדר? אני אגיד את זה. מוכן? אני מוכן, אתה מוכן? אני מוכן. היה מזגן קיבית? חיביתי. מה אתה עושה? כבר מונית. אחי, הזכרת לי משהו. מה? תביא לי סולם. איזה סולם? נכון. לפני שנתיים הייתה לי בעיה עם המזגן, אז קראתי לאבי מזגנים שיתקן לי את המזגן. הייתה עליי קססה. ואז אמא שלי עשתה לי טלפון. דילה לימון. זאת אמא שלי. היא אמרה לי שהיא באה לביקור. אז הכבדת את הקססה. בדיוק. ואיפה אני אכביד את הקססה? בתוך המזגן. בדיוק, היה לי כבר את הסולם. שלך. של אבי מזגנים. אז זה משנה, תפתור כבר. אבי מזגנים, אבי מזגנים, אבי מזגנים, אבי מזגנים, אבי מזגנים. איי. כואב לי. אני מרגיש את הרגליים. מרגיש את הידיים? הידיים כן. ידיים זה טוב, נו. כואב לי. מה זה? מה יש לך שמה? שלי.